האחיות עבריה ומרגלית פרטנר לא מרשות לעצמם לנוח ולו לרגע. גם אחרי שהצליחו לקטוף את התואר אלופות ישראל בהיאבקות קרקע, הן ממשיכות לעבוד סביב השעון. העולם שלנו זה האימון, אנחנו לא מכירות אחרת. אנחנו מתאמנות אחת עם השנייה, ושעולים לקרב, אז אנחנו עומדות ואומרות, אני אוהבת אותך, אבל זה קרב. ותני לי פייט. זה להתאמן כל הזמן, לשמר את הטכניקה, לפתח וללמוד טכניקה חדשה. במזרון אנחנו לוחמות לכל דבר. רצח בעיניים, ככה צריך להיות, לא אמור להיות שום הפרדה. היעד הבא, אליפות העולם שתארך באבו דאבי בנובמבר 2011. היא עדיין לא מעכלת את זה, עכשיו אמרתי למורה שלי, אני לא מעכלת את זה, כי אנחנו בסדר, מתאמנים פה במועדון כזה קטן, ופתאום אגיד לנו, וואלה, ניצחתם אליפות ישראל, ואחותי הגדולה במקום ראשון, נוסעת לאליפות העולם, בשבילנו זה שוק. ומסתבר שפה טמון הכוח ברגש. למרות שהאחיות לבית פרטנר קורצו מגן של אלופים, מה שמביא אותן להישגים זה דווקא הצניעות והאמונה. את חולמת בקטן עדיין, ופתאום באים ואני מנצחת, ומדברים איתי על אפשרות של תיסעי לאירופה או תיסעי למקום כזה. מה אני יודעת? אני עוד קטנה, אני מרגישה קטנה. מאחורי כל לוחם טוב מסתתרת נשמה טובה, והכל באמת מתחיל משם. אם הלב שלך הוא נקי ותמים, ואתה יודע בדיוק מאיפה באת ולאן אתה הולך, אז אתה תנצח. Yeah.